עכשיו אנחנו עוברים לפרופסור מאיר ליטבק, עמית מחקר במרכז אליאנס ללימודים איראניים ומרצה בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון אצלנו באוניברסיטה. מאיר, אנחנו נשמח לשמוע ממך למה איראן בעצם נפגעה בצורה כל כך קשה ואף קשה יותר ממדינות אחרות במגפה הזו, במגפת הקורונה, וגם מה יכולה המגפה הזו ללמד אותנו על המאפיינים ועל החולשות של המבנה האוטוריטרי הייחודי של המשטר באיראן. אליך מאיר. איראן נפגעה קשה, הייתי אומר, בגלל המצב המשטר האוטוריטרי שלה. איראן מצויים במשטר עיצומים, בגלל ההתנהלות שלה הבינלאומית, וכחלק בעלת הברית היחידה שנשארה לאיראן, או חשובה ביותר, זאת סין, שמסייעת לאיראן לעקוף את העיצומים. ואז במצב שבו רוב מדינות העולם ניתקו את קשרי התעופה והתחבורה עם סין, חברות תעופה איראניות המשיכו לטוס בצורה מלאה ואולי אף מוגברת לסין, הם הביאו גם חזרה לאיראן אלפי סטודנטים איראנים שנתקעו בסין. כל הטיסות האלה לסין נעשו בלי שום בדיקות, שום אמצעי זהירות, וכנראה הביאו איתם לאיראן מאות, לפחות מאות, אם לא אלפי אנשים שנדבקו. לפי דיווחים, כל צוותי האוויר של אותה חברת תעופה נדבקו במחלה. זה גורם אחד לתפוצה של המחלה. דבר שני, זה נוכחות של באיראן, במיוחד בעיר קום, של כמה אלפי פועלים סינים שעובדים שם בכל מיני פרויקטים של בנייה, וכנראה חלקם שחזרו מסין הביאו אותם במחלה. והייתי אומר, גורם שלישי, זה שבגלל שאיראן היא משטר אוטוריטרי, ובמשטרים אוטוריטריים כאן יש להם צורך, כלומר, כמעט מובנה, לשקר לאוכלוסייה, לא לדבר דיווחי אמת על בעיות בצרות, ואז המשטר האיראני בעצם הסתיר מהאוכלוסייה. אנחנו יודעים היום שבמשך חודש שלם הסתירו מהאוכלוסייה את העובדה שהמחלה התחילה להתפשט באיראן. גורם מרכזי לעובדה שהם הסתירו היה שהמשטר רצה לקיים את הבחירות בחודש פברואר עם אחוז הצבעה מאוד גבוה. יש להם בעיה שהמחירות האלה היו מחורות מראש, והיה ברור לגמרי מה שאכן קרה, שמספר המצביעים יהיה נמוך מאוד, כדי לא להרתיע עוד יותר את המצביעים, הסתירו מהם את העובדה שיש מחלה, ואז אנשים במיליונים יצאו להצביע, וכנראה גם נדבקו, זה הגביר את ההדבקה, והייתי אומר שזה גם הגביר את ההדבקה, ואולי סיבה נוספת, הייתי אומר, זה גם מאבקי כוח במשטר אוטוריטרי ש... יותר בולטים במשטרים דמוקרטיים שפגעו, שאני אחר כך אולי להרחיב על זה, וסיבה נוספת, הייתי אומר, זה הבעיה של ההתנגדות של גורמי דת שמרניים לסגור שניים מאתרים, אתרי הדת החשובים ביותר באיראן, שלפחות אחד מהם היה ללא ספק מוקד ההדבקה המרכזי באיראן. הדברים האלה, הייתי אומר, אלה גרמו לכך שאיראן נפגעה הרבה יותר קשה מאשר אחרי. עכשיו, זה מצד אחד של, הייתי אומר, הנעוץ במבנה האוטוריטרי של המשטר. מצד שני, בניגוד לסין, שזה משטר אוטוריטרי, אבל עם יכולת אכיפה ושליטה מרכזית חזקה מאוד, הייתי אומר גם אולי משטר אוטוריטרי שבכל נהנה מלגיטימציה מסוימת, המשטר האיראני באיראן הוא מצד אחד אוטוריטרי, ומצד שני גם סובל, אתם אומרים, מחוסר יעילות מסוימת של משטרים אוטוריטריים. ומה שאנחנו ראינו, למשל, זה המצב שמצד אחד יש כבר דיווחים על המחלה נפוצה, ומצד שני שוב משרים לשקר. דוגמה, זו הייתה הופעה, הייתי אומר, נלעגת, של סגן שר הבריאות האיראני שמופיע בטלוויזיה, כולו מזיע, משתעל, מקחקח בגרונו, מכחיש את העובדה שיש בעיה של קורונה באיראן, כאשר כל הסימפטומים מראים שהוא בעצמו נדבק, ואכן שבוע אחרי זה מודיעים שהוא נדבק בקורונה והוא מאושפז. אבל מה שגם קרה זה שהמחלה החלה להתפשט, גורמים במחוזות השונים קראו לממשלה המרכזית, אם לא ליצור סגר מוחלט, לפחות לבלום עבר של אנשים ממחוז למחוז, והמשטר סרב. כי לא רצו להודות בעוצמת המחלה, ולכן התנועה של אנשים ממקום למקום נמשכה ללא הפרעה, ומה שגרם להגברת ההדבקה. בעיה נוספת זה, שוב, במשטר אוטוריטרי, זה שגם כאשר, ושלא נמנע כנראה מאימון, שכנראה כמה משטר כבר קורא לאנשים להימנע מתנועות ברחובות,
ולנוע, אנחנו רואים אנשים לא מצייתים, לדוגמה, למשל, ב-21 במרץ, עוד לפני כמה ימים, האיראנים חוגגים את ראש השנה האיראני, יום הראשון של האביב, למרות כל קריאות הממשלה, שאנשים יישאר בבתים, לא לצאת החוצה, מיליונים של איראנים יצאו לרחובות, מיליונים של איראנים נסעו לאתרי נופש, וכנראה גרמו להדבקה מוגברת. אז זה הייתי אומר בעיה אחת של המשטר באיראן. עכשיו, צד שני אמרתי, זה משטר שהוא לא יעיל, מפני שהם, כל הניסיונות של ההסתרה של המחלה לא עליו. אנחנו, מצד אחד, הממשלה ממשיכה למסור דיווחים, שהייתי אומר, חוסר האמינות שלהם גם בולט, כי במשך חודש שלם, מספר הנדבקים הוא כמעט זהה ליום שלפניו, ומספר המתים, ואיך נגיד, כל יום יש בערך כ-1,100, 1,200 אנשים שנדבקים, ובין 120 ל-140 אנשים שנפטרים מהמחלה. זה עומד בניגוד מוחלט לדיווחים והדלפות של גורמים לא אופוזיציונרים, אלא גורמים שבתוך הממשל, שמדברים על מצב שונה לחלוטין, למשל לצוותים רפואיים שמדווחים לגורמים שונים, שבתי החולים קורסים מעומס החולים, ושמספר החולים הוא הרבה יותר גדול מספר הרשמי. חברי פרלמנט, בפליטות פדי, בדיונים בפרלמנט, מדווחים שמספר החולים במחוז שלהם הוא בעצם יותר גבוה מאשר מספר החולים בכל איראן, או מספר המתים במחוז שלהם עלה על מספר המתים הרשמי בכל איראן, בוואטסאפ, על אנשים שוכבים בחובות, קרסו מהמחלה, שוכבים לפני בית החולים, ואף אחד לא מעז להרים אותם, ובית החולים מסרב לקבל אותם, כי בתי החולים קורסים מעומס המחלות. עכשיו, נתון אחר מעניין מאוד של המראה שלה, גם שוב, המשטר האוטוריטרי שהוא משקר וחוסר היעילות, זה שמוסר נתונים שהאיראנים מצאו פטנט איך להקטין את מספר החולים. מסתבר שבאיראן יש כרגע שתי מחלות. יש קורונה, שמנה, כמו שאמרתי, מתים איקס אנשים ביום וחולים אנשים ביום, לעומת זאת מסתבר במקביל איזו מחלת נשימה, או מחלות נשימה כלשהן, שמהן מתים מאות אנשים כל יום. וכך האיראנים יכולים להציג מצג שווא שאין הרבה חולים באיראן. נקודה נוספת שכדאי לומר פה, שוב פעם מאפיין משטר אוטוריטרי, משטר בלחץ, יש חשש להפצת המגיפה בבתי כלא, אז המשטר החליט לשחרר 70,000 אסירים, אבל את מי שחררו? אסירים פליליים, לא פוליטיים. כלומר, הסכנה היא, הם רואים סכנה יותר גדולה באסירים פוליטיים מאשר באסירים פליליים. אחד המאפיינים של משטר האוטוריטרי באיראן, אולי בניגוד למשטר האוטוריטרי בסין, הוא שמדובר פה במשטר מולטיפולרי, כלומר, ריבוי של מוקדי כוח שהם נאבקים ביניהם ולפעמים נטרלים אחד את השני, ואחת התופעות זה שאנשי דת שמרנים שללו את הדרישה של המשטר לסגור את אתר הקבר הקדוש בקום, שאחד ממוקדי ההפצה המרכזיים, ולא זה בלבד, אלא שהמשיכו לעודד פרקטיקות דתיות, שהם, הייתי אומר, במידה רבה, החמירו את ההדבקה, כמו שהסרט שלפנינו מראה את אותו מאמין שמנשא סבכה של הקבר של פטמה מעסומה בקום, וכמובן מראה לנו איך אפשר להעביר את ההדבקה בצורה יעילה ביותר. כך שאני אומר, זו דוגמה אחת מעניינת, דוגמה אחרת מעניינת של המשטר, הייתי אומר דווקא של החולשה של המשטר האוטוריטרי האיראני, היא שבאותה קום, כאשר איש דת אחר, מעלה, קורא למנהיג הנערץ של איראן להשיע את העם האיראני, אנחנו שומעים בקהל קריאות שלא ייקח את המנהיג העליון אליו. כלומר, אולי תחושת הזעם כזאת גבוהה שהמשטר לא מצליח לבלום אותה לגמרי. אם אתם שומעים את קריאות הרקע של הקהל שאומרים שאלוהים ייקח את המנהיג העליון. הנקודה הנוספת שהייתי רוצה לומר פה, שמראה גם את השוק הבעייתיות של המשטר האוטוריטרי האיראני,
היא מאבקי הכוח בין המנהיג העליון לבין הנשיא, כאשר המנהיג העליון פעל בשני מישורים, הייתי אומר, כדי להחליש את הנשיא. האחד הוא שהוא הטיל על משמרות המהפכה את בעצם ניהול המאבק בהפצת המגפה, ובעצם חשף יותר את חולשתו של הנשיא. הייתי אומר פה, כאשר הציבור האיראני רואה מצד אחד את חוסר היעילות של הממשלה בטיפול במגפה, מול היעילות של משמרות המהפכה, שהייתי אומר, הם מוקד הכוח של היסודות השמרניים יותר, הנוקשים יותר במשטר האיראני. נקודה נוספת זה שאנחנו רואים שהנשיא רוחני ביקש מהמנהיג העליון לשחרר מיליארד דולר מקרנות ממשלתיות שהן בשליטת המנהיג העליון, הוא עושה את זה לפני שבוע ולא נענה. הייתי אומר, עוד אולי ביטוי אחד של החומשה של משטר אוטוריטרי, זה כמובן הצורך למצוא סעירים לעזאזל ואויבים, ופה הייתי אומר גם את המלכוד האידיאולוגי, כאשר המנהיג העליון חמינאי מצד אחד מצא את השם האמיתי בקפוצת המחלה באיראן, ובאופן לא מפתיע כמובן, המגפה באיראן היא תוצאה של מזימה אמריקאית ציונית, שהייתה מכוונת נגד המשטר באיראן כדי למוטט את הרפובליקה האסלאמית, ולכן, מאחר ומדובר במזימה אמריקאית, הוא גם סירב לקבל הצעה אמריקאית לסייע לאיראן בהספקת אמצעי מיגון נגד המחלה. כלומר, כל הדברים האלה, תאומר, מראים לנו את החולשות של המשטר האוטוריטרי באיראן, שהחמירו את המצב. הייתי רוצה אולי לומר מילה אחרת על מה זה, אולי זה משלוחות מסוימות על, משטר, על המצב הפוליטי באיראן. הרי איראן נכנסה למשבר הקורונה במצב כלכלי מאוד קשה, כאשר הייתה לנו כל מיני ביטוי של סיסה פוליטית באיראן בשנים האחרונות, ופה משבר כזה הוא יכול לשמש, הייתי אומר, שני כיוונים מסוימים, כלומר אין שום יכולת לצפות את העתיד. מבחינה מסוימת, בטווח הקצר המגפה הועילה למשטר, כי אין הפגנות, אין שביתות, אין תסיסה ציבורית, כי אולם דואגים לחיים, לבריאות שלהם, לחיים שלהם, ואנשים יושבים בשקט. זה לטווח הקצר. לטווח הארוך, אין ספק שהניכור בין האוכלוסייה לבין המשטר רק ילך ויעמיק, ככל שיתבררו, וזה בסוף הדבר יצא החוצה, הממדים האמיתיים של החולים והמתים מהמחלה, ברור לגמרי שהניכור, חוסר האמון כלפי השלטון, אך ורק יתגבר. מצד שני, יכול להיות גם שהמחלה תביא דווקא, או תביא לתיצור מצב של, הייתי אומר, תשישות, שבה אנשים יותר מודאגים מהישרדות היומיומית, ואנחנו כנראה יודעים שכשאנשים עסוקים בהישרדות יומיומית, הם פחות פנויים לחשוב על מאבקים פוליטיים, ועל, נקרא לזה, מאבקים למען חירויות וחופש, כי בדרך כלל לחם ובריאות קודמים לחופש. תודה רבה, מאיר. בשמחה. ובתקווה להם יותר טובים.